Hey! היי hey גייז, מה קורה? איזה כיף לשבת ולצלם מדריך איפור. כמה זמן לא צילמתי מדריך. חשבתי שאני אעשה היום פשוט מדריך ללוק שהוא קצת ה-go-to בזמן האחרון, כשאני צריכה משהו שפשוט נורא נורא מחמיא, נורא יפה, והאמת, מאוד מהר ומאוד קל לעשות. אז אני חושבת שזה מדריך מצוין לבנות שרוצות איפור נורא נורא יפה ונורא נורא מחמיא, אבל גם רוצות לוק שקל. לעשות. אז הסרטון הזה בשבילכם, אם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור סאבסקרייב ולא לשכוח להפעיל את הפעמון המעצבן הזה כדי שתקבלו התראות כל פעם שאני מעלה סרטון, כי בלי הפעמון... אתם לא תקבלו התראה, למרות שעשיתם סובסקרייב. אני לא מבינה, כאילו, למה? אבל לא משנה. ואם במקרה יש לכם גם חברות שגם אוהבות איפור ועוד לא עוקבות אחריי, זה הזמן לשלוח להם את הלינק לסרטון הזה, שהם יתחילו לעקוב. אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה עם בסיס על האפף, אני משמשת בפיז peese פיז, פי peace <laughs> <laughs> וזה בגוון ממש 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 בהיר, אני משתמשת במברשת The baby Bye Bye, ואני טופחת uh, שכבה מאוד דקה על כל העפף עד הגבה, זה ייתן לי בסיס נקי. מכל צבעים כדי שנוכל ממש לראות את הצבעים שאני שמה על האפ-אף. אני משתמשת בפלטה The Game Changer של A.W.B ואני לוקחת קודם כל את הצללית Hitpan והיא מברשת מאוד דחוסה, אני קודם מניחה את זה בזווית החיצונית של העין, והיא משאריות מטשטשת את זה כלפי פנים ועושה הרבה עבודת טשטוש. כמו שאתם בטוח יודעים, אם אתם... צופים בי, או עוקבים אחריי כבר הרבה שנים. אתם יודעים שאני כל הזמן אומרת את זה, הסוד ללוק שנראה באמת פיין וכאילו מקצועי יותר ממה ש... אנחנו רואים אצל המורות שלנו, no offense למורות שצופות בי, כי אם את מורה שצופה בי, זה לא קורה אצלך. אבל נגיד המורות שהיו לי בבית ספר, אז האיפור תמיד היה מאוד לא מטושטש. אז זה באמת ההבדל, זה פשוט לקחת את הזמן ולטשטש טוב טוב כל, כל צללית בין המעברים, ובעיניי כל הוא כיפור, לא משנה איזה גוונים ומה תעשו, ייראה בסוף נהדר. אני לוקחת את אותה צללית על מברשת קטנה יותר, זו המברשת השרפן פנסל, ומניחה את זה באזור הפנימי של האפף, ומטשטשת את זה כלפי חוץ. זה נותן אפקט של הילו, של ממש מראה מואר לעיניים. ואני עוברת לפלטה אחרת של פאט מגראט, ואו, כן, בפעם הראשונה שפתחתי אותה, נפלה לי הצללית. איזה באסה. פלטה שעולה. יותר מדי כסף. אבל לא נורא, הצללית uh, שרדה, אז אני לוקחת את הצללית על uh, המברשת הקריסוויז, ואני uh, בעצם מטשטשת את זה מעל מה שעשיתי. אז כמו שאתם רואים, uh, מה שאני עושה, הטכניקה קוראים לזה הילו, אז באמצע אני לוקחת צללית בהירה, מ-The Game Changer לקחתי את הגוון ליט, אני משתמשת במברשת השטוחה The Slim Shader, ואני בעצם טופחת את זה על כל מרכז האפף, ושוב, זה נותן מראה של אפף גדול, מואר, מאוד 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 מחמיא, אני מתה על האפקט הזה. עם השרפן פנסר אני לוקחת עכשיו את הצללית HG, שזה בעצם חום כאה שוקולדי, ואני פשוט מחדדת ומחזקת קצת את הישון. בחלק החיצוני של העין. בגלל שהתחלתי קודם עם היט uh, פן, עם החום הבהיר, בעצם מאוד מאוד קל לי לטשטש את הגוון היותר כאה. אם הייתי מתחילה קודם כל עם הכאה ואז מנסה, מנסה לטשטש את זה, זה היה נדבק לאפף הדביק שלי והיה לי מאוד מאוד קשה לטשטש את זה. ואז uh, כאילו ככה בעצם נוצרים ה... Uh, תמים כשמשתמשים בגוונים קיים. אז הנה, למדתם משהו. אני לוקחת אייליינר ג'ל, זה של מיקי בוגנים, ואני בעצם um, צובעת את ה-tight line, זה בעצם הקו המים העליון של הריסים שלי. Um, זה נראה מפחיד, אבל מתרגלים לתחושה. זה פשוט נותן מראה של קו ריסים הרבה יותר שחור ודחוס ומלא. עם השאריות ממש בקטנה, אני מטשטשת את זה לא על קו המים, אלא על קו הריסים התחתון, וזה מגדיל את העיניים. כל מי שמפחדת לשים שחור בעיניים ואומרת זה מקטין, אז אם שמים את זה בעצם על קו הריסים עצמו ומטשטשים, זה מגדיל את העיניים. אני יודעת שבהרבה מדריכי איפור שלי אני מדביקה ריסים, ולא כל אחת מדביקה ריסים, בואו נגיד את האמת. אז פשוט ממש חשוב לעגל ככה טוב טוב את הריסים ולהניח את המאזכרה. אני משתמשת ב-Theer Real של benefit. זאת אחת המאזכרות האהובות עליי ever של כל הימים ever, אבל אם יש לי טיפ לגביה, היא לא טובה בהתחלה. תקנו אותה, תפתחו אותה, תשתמשו בה כמה פעמים, סגרו אותה, שימו אותה בצד לחודשיים, ואז תפתחו אותה, ואז היא טובה. צריך לתת לפורמולה טיפה להתייבש בפנים, ואז היא מצוינת. אני עוברת בינתיים אה, לפנים, אני משתמשת בפריימר הזה של טו אה, פייסט, קוראים לזה Hangover, משהו בגדול פריימר. לחוטי. ואני משתמשת במייקאפ הזה של לנקום, שאני חייבת להגיד לכם את האמת, זה מייקאפ שהיה אחד הפייבוריטים שלי, ודווקא לאחרונה אני שמה לב שהוא מתחיל להתפרק עליי. יכול להיות שזה בגלל שיש לי ספציפית את הבקבוק הזה כבר... בערך שנתיים, אז uh, אני בעצם זרקתי אותו אחרי שצילמתי את הסרטון הזה, um, ואני לא בטוחה לגבי המשך הדרך שלי עם המייקאפ הזה. אני לא יודעת אם שיניתי את דעתי לגבי המייקאפ, או שפשוט באמת ה הבקבוק כבר היה פג תוקף. כדי להניח את המייקאפ אני משתמשת ב-one and only the airbrush, ואני יודעת שאתם כל כך מחכים שזה יחזור למלאי, אל תדאגו, אני עובדת על זה. מבטיחה. עכשיו אני עוברת לקונסילר, אני משתמשת קודם כל בקונסילר של נארס בגוון אה, קסטרד, אם אני לא טועה, ואני בעצם מנטרלת טיפה את הכאויות שיש לי מתחת לעיניים, ואז אני משלבת את זה עם ה- instant age rewind של מייבלין, וזה בגוון ורדרד, והשילוב של שני הגוונים של הקצת קטמטמות, קצת... קצת ורדרד, זה כאילו נותן לי השילוב הכי טוב לי, מצד אחד לנטרל את הכאויות, מצד שני גם לתת קצת בהירות מתחת לאזור הזה. קונסילר זה משהו שהוא קצת יותר טריקי, ועשיתי בעבר סרטונים שלמים על קונסילר, אבל בהחלט אני צריכה לעשות אחד מחודש. אז אם מעניין אתכם סרטון על הסברים על קונסילרים, תרשמו לי למטה בתגובות שאני אדע שזה מעניין אתכם ואתם רוצים סרטון חדש לזה. למייקאפ, אה, סליחה, לפודרה, השתמשתי בסטודיו פיקס אה, בגוון C4, כי הרגשתי קצת חיוורת מדי האמת עם המייקאפ. אז זה אה, קצת יותר מדי כאב בשבילי, אז זה נותן לי ככה איזון של הצבע ו... לא נראיתי כמו קספר יותר. אני עוברת לפלטה The No-Brainer light Medium, ובעצם קודם כל עושה את ההצללות ומשזפת טיפה את הפנים, וכן, אתם יודעים, אני מאוד אוהבת את הפלטה הזו, כי זו הפלטה שלי, שאני ייצרתי, והיא מושלמת עם המברשת The Chisler. הצללות אף זה משהו שמאוד מאוד מאוד מחמיא לאף שלי, וביום יום אני חושבת שזה קצת too much לעשות את זה עם, עם, עם קונטור רטוב, אז פשוט לעבור על האזור הזה קצת עם הקונטור היבש, עם מברשת The Big Fluffy, זה בעצם הפתרון שלי ביום יום, שנראה כאילו טבעי ומעודן יותר ולא נראה too much במציאות. אני לוקחת גם... טיפה ובעצם מחברת את כל מה שעשיתי בעיניים גם להצללות באף ועוברת עכשיו לפלטה של ה-medium dark ומשזפת טיפה את הפנים שלי. רציתי ללכת על מראה מאוד מאוד גולדן uh, כי שוב זה האיפור הכי מחמיא והכי קל ever וכשאת נראית שזופה זה תמיד מחמיא, <laughs> במיוחד לי. הגוון הזה בפלטת medium dark קוראים לו תל אביב וזה בעצם uh, גוון ש... פשוט זה הדבר הכי מחמיא ever, שמים את זה פשוט בלי לחשוב יותר מדי על... כל הפנים כמעט, וזה נותן גלו מהמם, מעל הברונזר. ובאמת קראתי לגוון הזה תל אביב, כי כאילו ההשראה שלי זה באמת הבנות שמשתספות בים בתל אביב, והן כולן עם גלו מדהים ומטורף, ואני מאלה שלא עושות את זה, אבל עדיין רוצה לראות כאילו אני כן עושה את זה. אז בדיוק, בדיוק, בדיוק המוצר הזה, כל מי שאוהבת את המראה הגולדן golden jlo גלו, זה בול, אתם חייבים את הגוון הזה תל אביב. אני שמה את המסחרה, כמובן, גם על התחתונים ועוברת הלאה לגבות. לכל אחת בעצם יש את המבנה של הגבות שלה ואת מה שהיא אוהבת, אם היא אוהבת דק, אם היא אוהבת הווה. לאחרונה אני קצת מעדיפה כאילו a light hand על הגבה. זאת אומרת, אני כבר לא כל כך את הגבות שלי, אני רק קצת עוברת אליהן, בעיקר בשביל להסתיר את ה... הדמומיות שנשארה לי מהקעקוע שעשיתי פעם, ואני כל כך מתחרטת שעשיתי, אבל טיפונת ממלאה כאילו לכיוון האף איפה שאני צריכה, אבל בגדול אני לא ממש משנה את כל הצורה של הגבות שלי, אני פשוט משאירה את זה כמו שזה, וזה נראה כאילו תמיד כזה מחמיא במציאות לא להגזים עם הגבות. מי שמגזימה עם הגבות כאילו במציאות זה לפעמים נראה קצת מצחיק. Uh, לשפתיים אני משתמשת בעיפרון הזה של פלורמר בגוון 201, זה אחד הפייבוריטים שלי ever, הגוון פשוט מושלם. ואני פשוט uh, לא ממש מגדילה את השפתיים, אבל אני כן מציירת לעצמי uh, צורה קצת יותר מחמיאה. שוב, שפתיים זה משהו שכל כך אינדיבידואלי, ויש בנות שאוהבות להגדיל, יש בנות שלא אוהבות להגדיל. אני אישית לא אוהבת להגדיל יותר מדי ביום-יום, כי אני חושבת ששוב, במציאות זה נראה קצת... לא אמיתי וקצת מצחיק ורואים שהאודם לא יושב על, הג... על השפה. אז uh, אני לא ממש מגדילה, אני פשוט הולכת עם, ה... עם, עם השפתיים שלי ואני מכינה ככה טוב טוב את השפתיים שלי לליפסטיק ואני התלבטתי אם להראות לכם את זה, אבל כן, אז הנה, תקפלו הצצה. AWB it's its on its way, I promise. ואם נשארתם עד כאן, זה הלוק, כן, אבל אם נשארתם עד כאן, זה אומר שאתם ממש ממש אוהבים מדריכי איפור, ואתם ממש ממש אוהבים איפור, ולכם אני רוצה לתת פלטה, The Game Changer במתנה, אני הולכת לעשות הגרלה בהפתעה בסרטון הזה. בגלל זה שווה להישאר עד, עד לסוף הסרטון. אז אם אתם רוצים לזכות בפלטה The Game Changer, פלטה של המותג שלי A.W.B. כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ לייק לסרטון ולרשום לי למטה בתגובות. איך קוראים לכם ומה המייל שלכם? זהו, ואני כבר אבחר באופן רדומלי רד תגובה אחת ואני אשלח לכם מייל ואני אשלח לך את הפלטה ועל הזוכה אני אכריז בסטוריז באינסטגרם שלי אז תוודאו שאתם עוקבים גם שם אשלי וקסמן בקשי זה האינסטגרם שלי אז תודה רבה שהייתם איתי היה לי ממש כיף לצלב את הסרטון היום ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. להביא גייז! ביי!